אני מסיים ביקור בעיר אשקלון עם ראש העיר תומר גלם. הוא והתושבים חזקים, עושים את מלאכתם נאמנה ועומדים מאחרי צה"ל. צה"ל מבצע בשעות האחרונות שורה של תקיפות משמעותיות. הגענו בחוליות מפקדים, בתשתיות משמעותיות של החמאס, ונמשיך להגן על תושבי ישראל כולם. תקפנו מאות רבות של מטרות. מגדלים נופלים, מפעלים קורסים, מנהרות מושמדות ומפקדים מסוכלים. כל האמצעים וכל האופציות על השולחן, ויש עוד המון פעילות בבנק. יש אירועים מבצעים במרחב הגבול, וגם איתם אנחנו מתמודדים ומגינים על תושבי הדרום, גם במחיר של היפגעות כוחותינו לצערי. צה"ל ימשיך לתקוף ויביא לשקט מוחלט ולטווח רחוק. רק כשנשיג את היעד הזה, נוכל לדבר על רגיעה. כרגע אין תאריך סיום. לא נקבל הטפות מוסר מאף ארגון או מוסד על זכותנו וחובתנו להגן על אזרחי ישראל. אני מבקש לפנות לציבור הישראלי כולו ולחזור ולהדגיש. יישמעו להוראות פיקוד העורף וייכנסו בעת הצורך למרחבים מוגנים. אלו באמת הנחיות מצילות חיים. נמשיך לעמוד ביחד וננצח.